הפקודה לתפוס את אייכמן לא ניתנה בנוחותי, אבל אם אתה תרצה אני אספר איך איסר הראל שיושב כאן בא לבן גוריון לספר לו שאייכמן הגיע ונתפס. ישיבת הממשלה היא ב-10, נדמה לי שב-9 לא, כמה רגע, 10 דקות לפני ישיבת הממשלה. כן, זמן קצר, אני זוכר שהיה סמוך לישיבת הממשלה, איסר בא, צריך להיכנס לבן גוריון, בידינו, אייכמן בידינו. כמובן, בוא, נכנסנו פנימה, ואז הוא אומר לבן גוריון, בן גוריון, אייכמן כאן, בידינו. אז בעיתונות כתבו ככה, אחרי שנים, כאן בן גוריון, נשקו על ראשו ואמר, אשריך שבסרטן. שבסרטן. מה שבאמת היה, זה הוא שמע, שמע, אומר לו, אתה בטוח שזה הוא? אמר לו, כן, זה אייכמן. מאיפה אתה יודע שזה אייכמן? מה זאת אומרת, היה לפי תמונות, ואחר כך הזכרת את השמות שאני לא רוצה כאן להזכיר. איך אתה, איך נודע, פלוני וכדומה, ויש עדויות וכדומה. הוא אומר, אני לא בטוח. אז הוא אומר, מה זה לא בטוח? אנחנו שבועות, חודשים מתכננים את זה, סוף סוף תפסנו אותו, הבאנו אותו במטוס, הוא פה מונח, הוא פה בלא... הוא אומר, אני מציע שאתה תמצא מישהו. ודאי יש בארץ כל כך הרבה פליטים מהמחנות, מהשואה, מישהו אשר ודאי יכיר את אייכמן ושיזהה אותו. מפני שאם זה לא הוא, זה יהיה מאוד קשה, או משהו כזה. זה, מנסה להסביר לו, להוכיח לו. אומר לו, תביא מישהו שיספר. זה כבר 10, הממשלה כבר צריכה, יושבת כבר, מחכה שראש הממשלה ייכנס. טוב, אז איסר יוצא לחפש. אני גם זוכר שם מסוים שהוזכר שם, לא חשוב כרגע, בעניין זיהוי אייכמן. ואז הלך איסר למקומו, ועבר כל היום. ומתאפקים, לא אומרים, וכל הלילה, ויום שני בבוקר, וצהריים, עד שאיסר בא ואישר והביא את העדויות, ואז כינסנו מושב מיוחד של... לא, הייתה ישיבת כנסת, ואז הודענו שתהיה הודעה מיוחדת של ראש הממשלה, וכולם אמרנו בארבע הודעה של ראש הממשלה. כל העיתונאים מטלפנים, מה זה, מי זה, הטלפונים, תרתרו. אמרתי, תבואו לשם, תראו. ולפני זה כינסת הממשלה בשעה 3:30 לכנסת. אז ב3:30, אני זוכר שסגרנו את הדלתות, והוא אמר להם, אייכמן פה, ותפסנו אותו, חי. והוא עמד למשפט, וכדומה. כמובן שהייתה התרגשות גדולה, אבל אין יוצא ואין בא. ואני אמרתי לחבר'ה, לא יודע מי היה, אתה היית, יוסקי, אני לא יודע מי שהיה, שאומרים, לא לתת לשום שר לצאת החוצה. למה מחלקת הדליפות לא אצלנו, לא עכשיו. ולא נתנו לצאת. והביאו משקאות, משקאות, שמה. צלצל השעון, היה 4, ואז ירד בן גוריון, הוא מסר את ההודעה על תפיסת אייכמן. זה היה חשמל, היה בכנסת, אי אפשר להמשיך, הישיבה הופסקה. ואני זוכר שהסתובב עיתונאי אחד, ספרוני, עד 11 בלילה לחפש כותרת להודעה הזאת. איזה כותרת הוא ייתן לעיתון, הוא היה עורך עיתון הבוקר אז. הסתובב, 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 11 בלילה, לא, עוד יותר מאוחר, 12 בלילה, מצא, השמדי בחבלי ישראל.